אוהבת פרוגי. יאללה, שוט. זה הייתה עונה לא פשוטה בכלל, מלא מלא מוכשרים. מה מדהים הרגשת. כן. עופות מוזרים, הרבה עופות מוזרים. מה, לא יודעת, מה, לא ראיתי. היה כיף? היה מעולה, ואת הצחקת אותנו בכל רגע. באמת? איך שרתי? מדהים. תגידו, הרבה מזל טוב לקובי מריני! מו, מהקל? לא. לאט לאט, זה יבוא עוד מעט נראה לי. הוא חתיך אש, מה זה, למות. קובי מוכשר בטירוף, היה לו סיכוי יפה מאוד, והוא מייש את הסיכוי. אני חושב שקובי זמר מצליח, מצוין, מוזיקלי מאוד. צפיתי לפני כמה ימים שוב באודישן הראשון שלו, ואמרתי, וואו, אמרתי בול את מה שאני חושבת גם עכשיו. אני וקובי לא היינו סיפור אהבה גדול מההתחלה. אני הרגשתי שזה גובל על טיפה גרוטסקיות, אבל אני חושב שקובי שהיה בהתחלה אל מול מישהו עכשיו, זה משהו אחר לגמרי. אתה להגיד אבל שהפייבורית שלך זכה? כן. אמרו עליך מההתחלה שאתה הפייבורית של העונה, אתה הרגשת את זה? לא, אתה נמצא שם בתוכנית. ואז שזה משודר בטלוויזיה, אתה בעצם מבין שזה מה שנאמר, אבל זה לא משהו שאתה מרגיש כל כך. יש לנו סיכוי לקחת את הדאבל? אני חושב שכן, יש לנו סיכוי לקחת דאבל בגדול. שיר טוב, שיר נכון. ואנחנו שנה הבאה אותם, תקציב מאוד מאוד גדול למדינת ישראל. אני מאמינה שמה שצריך לקרות קורה. מה שקרה היום היה צריך לקרות, מה שצריך לקרות באירוויזיון יקרה. שחררו את הדאבל, יא תקועים. קובי הולך לכבוש את אירופה, את הלבבות של כולם. כל מה שאני הייתי הורסת, הוא יבנה. אני מנסה להתעסק בלהביא כמה שיותר כבוד למדינה, ולעשות כיף ולרגש, וזה מה שהכי חשוב לי. ואם זה יקרה, מדהים. אכזבה או שאת סבבה עם זה? לא, בטח שיש אכזבה, אתה יודע, כולם רוצים לנצח. אנחנו מטבע האנושות רוצים לנצח. שטאפ. מדעת לכם על זה שמה היה רק מקום רביעי? בתחרות כמו בתחרות, אתה פשוט לא יכול לצפות את זה. אתה אף אחד לא מתכנן מי יהיה מקום רביעי, מי יהיה מקום שלישי, זה... ככה זה קורה. אני חשבתי שתגיע, אבל זה יותר, האמת. איך לני הגיב למה שקרה הערב? הוא קצת התבאס, הוא אמר, אמא, אוף, מה זה? את לא זכית, אתה תמיד זוכר. אמרתי לו, מה שאתה יודע? אתה לא נולדת כשזכיתי. קרון שהיא באה כאילו כזמרת מוכרת? לא. אני לא חושב שזה חיסרון, כי אני חושב ש... גם קרה לכן אהרוני, שנה שעברה, גם מקום רביעי. גם מקום רביעי הוא היה? אתה לא זוכר. אחי, עכשיו זה מתחיל להיות קריפי העניין הזה. כן. אני לא יודע. ריאליטי שני שלך, שאת זוכה מקום שני, את תנסי עוד פעם? לא, נראה לי אני עושה הפסקה מריאליטי כרגע. יש סיכוי שנגיד שתשפטי בעונה הבאה? בהחלט. אני חושבת שיש לי המון מה לתת בתור שופטת, בתור אדם שהוא... המון שנים על הבמה, ובעיקר מתוך מקום ווקליסטי. סיכוי אבל שאת תנחי את העונה הבאה, כי נראה לי גנפת להם את הפוקוס העונה הזאת. ברור. The thing שאני נכנסתי לכוכב הבא, it was בשביל לאפשר להם לצאת לפנסיה. כי חלס. אתה כבר מדמיין את הבמה הגדולה, ומה אתה הולך להשאיר שם? האמת שנמנעתי מזה עד עכשיו, כדי לא להתאכזב. אז נראה לי כשהיום שאני אגיע הביתה זה יבוא. מה שמחכה לו בדרך זה ימים מאוד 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 לחוצים, עם הרבה מאוד עבודה. צריך לבחור שיר, צריך שזה יעבוד. יש סיכוי שאתה נגיד תכתוב לתנך את השיר של האירוויזיון? פעם האחרונה שכתבתי שיר הייתה לפני 7 שנים אני חושב. אולי אני אחזור ואקרא מה כתבתי ואגיש את זה. יש סיכוי שאתה מפסיק לאכול לי את הראש? יאללה, ביי!